حد بقى عمليه في بصر ملك كتير جوز ولا يكمل ده مش تاثري אם אפשר רק תנור בטמפרטורה של 200 מעלות 205 אותו דבר מהצד השני אתה מתייחס לבשר כאילו לא אוכשר, אתה שם בו מלח? אני שם בו ממש מעט מלח, זה לא הרבה מלח, אל תיתן זה רק על החלק החיצוני יש לנו פה גם טעמים של הבוקסל, זה לא... אוקיי? הלאה שמתי מחבת, אני שם בה מעט שמן אני צורב אותם משתי הצדדים והכנה ראשונית. את זה אפשר להכין גם לפני, אני לא צריך לעשות את זה.